כמידי חמישי אנחנו כאן עם סוגרים שבוע, התוכנית שתסכם לכם את כל האירועים החשובים של השבוע הזה. בהמשך תהיה כאן ליאן, בת ה-12 מבאר שבע, שחוותה התעללות מבנות כיתתה בסרטון שהרעיד את המדינה, בו הן נראות שופכות עליה חומרי ניקוי. כבר שבוע שהיא לא פוקדת את בית הספר, היא תהיה כאן בהמשך. יהיה כאן גם ממונה פרויקט החיסונים במשרד החינוך, לדבר על הסערה סביב פיטורי מנכ"ל המשרד, ואיפה עומד מבצע החיסונים לילדים. נקפוץ גם ליוון, שם עולה התחלואה, וכבר הודיע ראש הממשלה היווני, מי שלא יתחסן ייכנס בסכום של 100 יורו, נדבר עם הישראלים שגרים שם. 20 שנה, בסרט הראשון מסדרת הארי פוטר, עכשיו נפגשים הכוכבים למפגש איחוד, אנחנו נהיה עם המעריצים הכי שרופים כאן בארץ, וגם כמובן פינת מפעילים מונה, עם מה שחם אצל נהגי המוניות כאן בארץ, מה שיושב להם על הלב. אנחנו פותחים עם הפרשנים שלנו, מה עשה להם את השבוע, מה הרס להם את השבוע. ערב טוב לכם, אושיית הרשת, גיא הוכמן, מה שלומך? שלום, שלום, תוכנית איזה מספר זה? התוכנית השלישית במספר. חבר'ה, מזל טוב. יאללה, נברוק, כיף להיות. תודה רבה, ערב טוב גם לך, איש התקשורת גיל ביילין. ערב טוב. ולך, עיתונאי אבי גרינצייג. ערב מבורך. מה נשמע? ברוך השם. איך עבר השבוע שלכם עם מזג האוויר ההפכפך? להתחיל בחיובי או בשלילי? אנחנו נתחיל עם מה עשה לכם את השבוע, קדימה. האמת שהעדות של ניר חפץ, אני התבקרתי לזה, ממש. זה, את יודעת, זה התחיל, המשפט הזה התחיל כאיזה סיוט של ידענו שיש פה איזה רדיפה של מנהיג והכל, ופתאום זה נהיה חוויה. אתה קורא כל יום את העדויות, אתה רואה איך הדברים מתפרקים, אתה רואה איך הקרביים של התקשורת הישראלית, תקשורת המיינסטרים הישראלית, התנהלה בתקופה הזאת. איך, למרות כאילו הסיקור החיובי, זה הפך בקושי לסיקור רועד, ואז לסיקור מאזן, ואז לאיזה חיוך בקושי, וזה מדהים. זה פשוט מדהים. כן, אז זה מה שעשה לך את השבוע. גיל, מה עשה לך את השבוע? אני רוצה לדבר דווקא על הציוץ של עומר בר-לב, שאנחנו נדבר עליו רבות בתוכנית הזאת ובתוכניות אחרות. כן. אבל דווקא לנקודה ספציפית בתוך הציוץ הזה, ומה ששמתי לב ולא המון, לא מספיק דיברו על זה, זה שאת האמריקאים עניין גם נושא חיזוק הרשות הפלסטינית. ואז אני קורא קצת את התגובות, ושומע ומסתכל מה הולך, ומה, וכבר עומר שמאלני, והוא כבר לצד השני, והוא לטובת האינטרס של הצד השני. אי אפשר להתעלם מהעובדה שכשאתה נפגש עם תת מזכירת המדינה, וכל מה שאתה כותב בציוץ זה אלימות המתנחלים, איך לא נתרעם? אחרי חודש כל כך קטלני שהיהודים סובלים כאן מטרור מדי יום, איך לא להתעצבן, גיל? זה נכון, אבל הוא אומר שהיא שאלה אותו. כן, אבל לא משנה, כי על זה אנחנו נדבר. אחר כך שאלו אותו בידיעות אחרונות, והוא אמר, יש רק 140 תווים בטוויטר, אז לא נכנס לי פשוט הטרור כלפי היהודים, שזה גם... הוא מטפל, כמו שראינו, את התוכנית שמוצגת ממש עכשיו, של הפיכת מג"ב למשמר לאומי. קורים באמת דברים גדולים רק חצי שנה מאז שקמה המדינה, הממשלה הזאת. אבל מה שאני כן רוצה להתייחס בנושא של חיזוק הרשות הפלסטינית, זה שאחרי הרבה מאוד שנים של הממשלות הקודמות שחיזקו את החמאס, העבירו כסף, נתנו סמכויות, עשו מסע ומתן כל פעם כדי לסיים סבב, okay. פתאום אנחנו שומעים על חיזוק הרשות הפלסטינית, זאת אומרת, אין הרי ריק בעולם. ברגע שאנחנו נחזק את הרשות, החמאס ירדו. וזה בעצם האינטרס של כולנו, בלי קשר okay, לימין ושמאל. אנחנו צריכים לבחור בין אויב מר לאויב מר פחות. זה אויב, הם אויבים, לא, הפלסטינים הם אויבים. הם עדיין מממנים מחבלים, הם עדיין משלמים למשפחות של שהידים. הפלסטינים הם אויבים שלנו. הלוואי והיה לנו מישהו אחר לחזק שם. מה, הוא ימני? אתה ימני? ביילין, אתה יודע שביילין זה ימני? לא, כי ביילין זה ביילין. כן, זה הבן של. אתה הבן של? כן, תראה איזה דברים. השלמת בול את הדרך של אבא, בול. הוא גם חבר מפלגת העבודה, צריך גם לומר. אני יודע מה זה, כן, גיא הוכמן, מה עשה לך את השבוע? מה, נראה לי גם עדות חפץ. כן? לא, אני לא פתחתי עיתון שנתיים. מה נראה לך? עשה לי הגשם, הגשם שחזר, ועשה לי מודיעין, 18:00, שעה, כיף לי, כיף בגדול מה עשה לי. לא, אבל הגשם, המזג האוויר, אני פה על תקן. היה שבוע מושלם, לא? לא, היה, אני חולה על גשם. מאיפה אתה? איפה אתה גר? אני רמות, ירושלים. יפה, יפה. כן, אז היה שבוע מושלם, אז אני אגיד מה עשה לי את השבוע. אני חושבת העובדה שהאמריקאים החליטו לרדת מסוגיית פתיחת הקונסוליה לפלסטינים בירושלים, בעקבות הרבה לחץ של הלובי הפרו-ישראלי שם בארצות הברית. הבנתי שגם ניר ברקת נסע לא מעט לוושינגטון, עשה שם פגישות. כל הכבוד להם שהם ירדו מהעניין הזה, זה עשה לי את השבוע. אז בעצם בנט לפיד זה ליגה אחרת. אני חושבת שבנט לפיד לא ממש יכולים כרגע לטלטל את הספינה, אולי זאת אחד הדברים שהם שמו שם גם על השולחן. העובדה שחבר'ה, אם אתם רוצים לשמור על הממשלה הזו,
תרגיעו. אל תטלטלו אותנו. אני לא יודעת, אבל אם הקרדיט מגיע להם, ימים יגידו. בואו נעבור למערס לכם את השבוע, אבי. אז דיברנו על אלימות מתנחלים. זה פחות הציוץ של עומר בר-לב, או הקמת כוח משימה, זה הגיוס של חיילים, כל הדברים האלה. זה איזו תחושה שמישהו מנסה להכתיב פה נרטיב. עכשיו, תמיד ידענו שיש פה הכתבה של נרטיב בעייתית, ושיש פה מימון זר שעובד לשנות תודעה פה. אבל זה נראה שזה עבר להילוך אחר השבוע. מנסים בכל הכוח לדחוף לנו, שיש פה איזה גל של אלימות מתנחלית, שהוא כאילו קונטרה לטרור הפלסטיני, שאנחנו יודעים שגובה קורבנות בנפש. כן, עם כל הסיפורים של האלימות המתנחלית, נחלית שמתבטאים במקרה הטוב באיזה עקירה של עץ, פה גובים חיי אדם, אבל יש מי שדואג לנסות לייצר פה איזה משוואה, זה מה שהרס לי את השבוע. כן, מבינה אותך לחלוטין. גיל, מה הרס לך את השבוע? טוב, אני לא אגיב לך לזה, כי אחר כך באמת נדבר על הנושאים בטח, אבל יש הרבה מה להגיד. מה שהרס לי את השבוע זה טקס תחרות מלכת היופי. מיס יוניברס. מיס יוניברס. למה? אני אגיד לך למה, אני אגיד לך בדיוק למה. כי נראה לי שב-2021 אין מקום לטקס הזה, לתחרות הזאת, כמו שהיא. אז לא הבנתי, אתה ליברל או שמרן? סליחה שאני לא... לא, באמת. אני מתאים ל-2021. ואני חושב שדווקא אפשר היה לעשות, יש פה הרי כל מיני גורמים שאינטרסנטים בסיפור הזה, אני חושב שהיה צריך להזמין את התחרות לאילת, במלאת 70 שנה בדיוק, לעשות חגיגה גדולה, ושם לנעול את הסיפור הזה, או לפחות... ישראל לא יכולה להכריע בסוגיית... נכון, ולפחות להגיד שאנחנו כישראל לא משתתפים יותר בטקס הזה, לא לוקחים חלק במה שהולך שם. איפה מרב מיכאלי שצריך אותה בהתבטאויות כאלה, גיל? מרב מיכאלי עושה הרבה מאוד דברים. ראשונה, אימא. איפה אתם עם תחרויות יופי? אני חובב. אני חובב. כן? יש לי שני תחביבים, כדורגל ותחרות מלכות יופי. זה היה. לא, אני חושב שזה... אז בגללך יש הרבה זוגות בתעשייה. אני משדך את כל הזוגות. אילנית ואלירז? אני. לא, אבל אני חושב שזה... לא, האמת שאני יכול להבין אותך שב-2021, ועם כל הביקורת על ה... את יודעת, על האינסטגרם, גם הפצת נשים, ופתאום המיינסטרים, מה זה? זה פה, זה אצלנו. אז הכסף, אבל תשמעי, אני מעריץ נועה קירל, אז איפה שהיא, אני שם. לא, אבל תקשיבו, חברים, באמת, 2021, לראות נשים צועדות בבגדי ים על המסלול, ושופטים נותנים להם ניקוד, יש בזה משהו. לא, הם גם לא מדברות. גם כולם מדברות. אומרות, הנשים היפות והחכמות, כדי דיסקליימר כזה, נכון? כן. אז בכל אתרים, הנשים היפות והחכמות, מי יודע שהן חכמות? הן לא באות עם התעודות, עם הציונים של התעודות. לא, יכול להיות שהן באמת יפות כאילו בזה, אבל יכול להיות שהן גם לא חכמות, אבל לא צריך בכוח. אבל זה לא הרס לי את השבוע. לא, הרס לך את השבוע. קדימה, מה הרס לך את השבוע? זה שאנחנו בתופרים, הוא מאוד חתיך. אני מרגיש עכשיו פחות כי אתה מגולח בזה, ויש את, תראה איזה עיתונאי, קבל, חוק הרשתות החברתיות. כן. ש... לקחת לי. מה זה? לקחת לי את מערס השבוע, לא נורא. נכון? אני אתחבר אליך, כן. אקטואליה. זה הזיה. זה הזיה שפתאום, שפייסבוק כביכול קצת, אני לא אגיד גוססת, כי בואי, אבל קצת כאילו היא על הרצפה, אז התקשורת המיינסטרים מנסה לתת לה נוקדאון, וגלוברמן מפרסם מאמרים, כמה הרשתות החברתיות הורסות את החיים, וזה לא נכון. נכון. וזה נותן פה לכולם, בין אם זה פוליטיקאים מצד אחר, או בין אם זה קומיקאים, שדרך זה מצליחים ומוכרים כרטיסים ומגיעים לקהל. אז הרשתות החברתיות, זה לא רק שזה הדבר הכי טוב שקרה פה, לחופש הביטוי. לגמרי. שכל כך אוהבים. ויש משהו קצת מרחיץ בעובדה שמישהו יכול להחליט שהפוסט שלך לא נראה לו, והממשלה בלחיצת כפתור מוחקת את הפוסט. אבירת חופש הביטוי אומרת, לא רשתות חברתיות. וכל זה מגיע ממפלגתו של גדעון סער, תקווה חדשה, שאגב, עוד אני משווה ומעלה, הוא מוסיף השבוע עוד חוק שעבר בקריאה ראשונה, ששוטר יכול לדפוק לך בדלת בכל זמן ולבצע חיפוש בבית. אפרופו עודף חקיקה, כן? יש משפט ישן שלא התיישן, של אחד מהסנטורים הכי מפורסמים ברומא, גאיוס קורנילוס טקיטוס, מוכר בשם טקיטוס, אומר, ככל שגדלה השחיתות במדינה, כך ירבו חוקיה. זאת אומרת, בסוף עודף חקיקה זה לא מעיד פה על איזה משהו שמשתפר או נהיה טוב יותר, זה מעיד על משהו רע יותר. משהו לגמרי רע. אני חושבת שהיה איזה בר שמור שצייץ השבוע, שאם הדבר הזה היה קורה בממשלה הקודמת, אנשים היו יוצאים מהרחובות ומפגינים. בוודאי. חייבת להיות רגולציה. לא יכול להיות שזה כאלה מדיות חזקות היום יותר מהמדיות המסורתיות. ואין למדינה סיי. ואין שום רגולציה. מה הבעיה עם העובדה שהן יותר חזקות מהמדיות המסורתיות? שחייבת להיות רגולציה. בתור איש פרסום, אני אומר את זה. אבל היום פייסבוק גם יכול להחליט שהוא
מצנזר אותך ומוריד לך פוסטים. אתה יכול להגיש גם תביעות דיבה נגד אנשים. פייסבוק זה חברה פרטית. אתה יכול להגיש תביעות לשון הרע נגד אנשים על פוסטים. זה חברה פרטית. אבל אני בתור איש פרסום, כשאני מעלה קמפיין למדיה, אז יש רגולציה ויש לשונאי ויש אנשים שעוברים על זה ורואים שזה בסדר. אין דבר כזה להעלות הכל, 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 בלי שום פיקוח של אף אחד. אתה רוצה שהממשלה תחליט בלחיצת כפתור למחוק לך פוסט? קודם כל, זה לא הממשלה, וזה לא לחיצת כפתור, וזה בא לשופטים, ושופטים מחליטים על זה. זה לא מהרגע להרגע. הרי אני, שאני מעלה תוכן קצת אחר, אני לא יודע אם אתה עוקר מהפגנות של זה, ואני מראה תכנים, ועוד מעט לפי הליינאפ, כי אני חזק בתוכנית, אנחנו נראה את זה. אז וואלה, יבוא שופט שזה לא מתאים לו, ויגיד, לא, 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 זה לא עבר אישור שלי. אבל הוא לא יהיה שופט שלך אישי. אבל זה מה שקרה. אנחנו במדינה חופשית, אם אני רוצה לצלם משהו, ואנחנו בעידן הזה, ואני רוצה שיראו אותו, מה אנחנו, מה, אני ילד בן ארבע? אז גם בטלוויזיה, תעשה מה שאתה רוצה, תופיע שאתה רוצה. קודם כל, כן, זה מה שקורה. גם בטלוויזיה אתה יכול להגיש תביעות לשון הרע ותביעות דיבה, הכל בסדר. אבל אני אצוף השידור טובים אותי. אני אוסיף לך עוד משהו גם. זה נראה לי שמי שכתב את החוק לא מתחבר באמת למציאות הטכנולוגית, כי עד שתבוא לשופט ועד שזה, זה כבר מתיישן, כבר... לא משנה, אבל חלק צריך להיות גם ב... צריך להגיד, גיא, למה השמאל לא אכפת לו מהחוקים האלה? כי הם יודעים שלא את הפוסטים שלהם ימחקו, כן? ימחקו את הפוסטים לאלה מהימין שלא באים טוב ל... לא בטוח, לא בטוח. אני העליתי עכשיו סרטון... זה לא קשור. דווקא אני הייתי בהפגנה של... הפגנה נגד בנט. כן. אוקיי, ובנט בוגד, בנט בוגד. אני מקבל דווקא משני הצדדים. אני אומר, זה לא משנה. גם אם אני בהפגנה של השמאל, הפגנה של הימין, יש ריפורטים, ועדיין, שזה יישאר בגדר ריפורטים, שלא עובר איזה גוף רגולטורי ויגיד, חבר'ה, פה סבבה, ארץ נהדרת, סבבה, מצב אומה, אז לא, זה לא. אין, אנחנו ילדים גדולים. אני מאמין שאנחנו נסתכל עוד כמה שנים אחורה ונגיד, איך זה היה בלי רגולציה? כל הדברים. מצוין שזה היה בלי רגולציה. אוי ואבוי רגולציה. למה? בשביל מה? למה זה מוסיף? בוא נוריד רגולציה מהעיתונות נכון, ומהטלוויזיה. נכון, מצוין, נהדר, נהדר. שוב חופשי. רגולציה להפחית. להפחית רגולציה, לחיות במדינה הזאת. למה צריך רגולציה? למי זה טוב? למי זה טוב? למי זה מועיל? רגולציה רק לאדם שמועסק כרגולטור, הוא היחיד שמועסק. אני אומר גם, תבטא את ההייטק. נכון. עזוב את ההייטק, מה זה עוזר לנו? עושים על זה רגולציה, די. אנשים, יזמים, רוצים ליזום, רוצים לעשות, שחררו אותם. וואו, כמה רגולציה יש על ההייטק. חוקים מפחידים, ותשמעו, זה בעיקר מאוד מטריד. יותר מדי. בעיקר מאוד מטריד. טוב, חברים, אתם נשארים איתנו, יש לנו גם פאנל פוליטי מורחב, היו לא מעט עניינים השבוע, מעניין אותי לשמוע מה כל אחד מכם חושב על זה, אבל אנחנו ממשיכים לעניין הבא. שימו לב לתיעוד המטריד הבא. בואו נראה. כן, מה שאתם רואים כאן, נערות בבית ספר בבאר שבע שופכות חומרי ניקוי על נערה אחרת. הבוקר המשטרה עקבה שתי נערות לחקירה בעניין הזה, ומצטרפת אלינו עכשיו ליאן מושקטין ואימא אילנה. שלום, ערב טוב לכן. ערב טוב. ליאן, אני רוצה קודם כל לשאול מה שלומך, ובואי נסי לספר לנו מה היה שם באותו אירוע. מה שקרה באירוע בהתחלה שפוץ על המים, המשיך לסבון, המשיך למטות עם ראש, ואז למשוך... את יודעת למה? ניסית להבין מהבנות האלה למה הן מחליטות להתאחזר אלייך ככה? לא, אני ביקשתי מהם ובחיתי שהפסיקו את זה, כאילו הם לא הפסיקו. ואני מבינה שזה קרה לפני שבוע, ואת בינתיים החלטת לא להגיע לבית הספר, כי פחדת מאותן ילדות, נכון? האמת היא שאתם מלכת לבית הספר. אני לא אותו ילדה. כן, אנחנו מתקשים לשמוע אתכן, אם תוכלו לנסות לשפר את הסאונד שנשמע אתכן קצת יותר טוב. אני רוצה לשאול אותך, אילנה, איך הגיבו בבית הספר כשליאן התלוננה על הבנות האלה? עשו לה חרם עליה, החברות בכיתה. אמרו, למה את הולכת למשטרה? למה את מערבת את האחים שלך, את המשפחה? למה את כמו ילדה קטנה? כנראה... מסר לא העבירו להם נכון, לא העבירו לבנות, לא ילדים בכיתה,
שסך הכל היא הקורבן, היא לא עשתה שום דבר רע לאף אחד. אז היא מרגישה בושה, היא מרגישה מאוימת, היא מרגישה רע, והגורמים שהיו צריכים לפעול כמו שצריך, פשוט עצוב מאוד, לא עשו שום דבר נכון. אז בגלל זה היא עד עכשיו בבית, וגם כשהיא הלכה ונתנה אמון לאנשים מבוגרים שהבטיחו לה, ושום דבר לא נעשה. גם על ידי משטרה, יום שני הלכתי להתלונן, רק היום לקחו אותם לחקירה. אז כל מקום שאנחנו הולכים זה בירוקרטיה, זה אנשים פשוט דוחים אותנו, ואנחנו חוסר אונים. כשאני מניחה, ליאן, שהטראומה גדולה כפליים, כשלא רק עוברים התעללות כזאת, אלא גם עוברים מסכת שיימינג ברשתות החברתיות. אני לא שומעת אותך. אני אומרת שהטראומה גדולה כפליים, כשלא רק עוברים התעללות, אלא גם עוברים... הלו. אוקיי, אנחנו ננסה לשפר את הסאונד. ננסה לשפר. הלו. כן, אוקיי, ננסה לשפר את הסאונד. תשמעו, אולי נפתח את זה לדיון כאן. לא רק שהתעללו בה, גם נהיה טרנד חדש, להתעלל ולהעלות את זה אחר כך לטיקטוק, להעלות את זה אחר כך לאינסטגרם. אני אגיד לך מילה לילדה הזאת. היא צריכה לשמוח שהיא בצד הנכון. כי מי שבריון כשהוא ילד, הוא בריון גם כשהוא מבוגר, והוא נשאר בריון לכל החיים בדרך כלל, אם הוא לא מתחנך בהמשך, אם הוא לא אין משהו שייצב אותו. ומי שנמצא בצד הנכון, בצד שגם אם הוא סובל, הוא הצד החזק, הוא הצד שלובן, לומד על החיים, אבל לא הצד המתעלל, אז הוא גם כשהוא מבוגר, הוא גבר טוב, הוא איש טוב, ולכן היא צריכה רק לשמוח בזה, שהיא לא בצד הבריוני. אבל מה שמכעיס אותי, שהיא הולכת מתלוננת, לא עושים שום דבר לאותן ילדות, היא מתביישת להגיע לבית הספר, ואותן הבנות שהן אלה שצריכות להתבייש מה שהן עשו, ממשיכות להגיע... מערכת החינוך, מערכת החינוך שלנו, בואי, הבעייתיות שלה לא מהיום, ורק השבוע המנכ״ל עזב, אם כי מסיבות אחרות, אז אנחנו קצת בפשיטת רגל. כן. אני לא מסכים איתך, אגב, מבחינת הבריון שעולה. אני הדרכתי בתנועת אחריי, ברמלה, נוער שהוא באמת, היה נוער קשה, נוער בסיכון, ונפגשתי איתם לא מזמן, עשיתי פגישת מחזור אחרי 8 שנים, וכולם עשו צבא, היו קצינים, והם היו ילדים, מה שנקרא בריונים, אז אני אומר, בחינוך הנכון הם לאו דווקא נשארים בריונים בחיים. המקרה הזה הוא מזעזע, שלא תבין. אני אתקן, לא כל מי שהיה הסתובב ברחוב או משהו כזה זה בריון. בריון זה אדם שאתה יודע, סוג של הצקה, שהיא הצקה לשם הצקה, לשם רוע, לשם סדיסטיות, אדם כזה זה אופי, זה אופי, אופי קשה לשנות. אתה גיא, בטח היית הבדרן של הכיתה, לא היו ילדים שהיית צוחק עליהם? אני הייתי חוטף המון, המון מכות. כן? המון מכות. לא, הייתי צוחק על כולם, אני עד היום, זה התפקיד שלי. היית צוחק על כולם וחוטף מכות, היית גם בצד המתעלל. גם היום לפעמים חוטפים מכות כחלק מהעבודה, אבל את יודעת, בסופו של דבר, שאני עולה על במה, 400 איש מולי, ואגב, אני פוגש המון נוער. אני הופעתי הכי הרבה לדעתי בקיץ, 60 הופעות בחודשיים מול נוער, ולצד זה חשוב גם להגיד שהמקרה מזעזע, אבל יש נוער, תקשיבו, אני פגע, באמת, בהרבה יותר טוב מהתקופה. זה נורא רומנטי להגיד, הנוער של היום, ואני יכול להגיד לך שדווקא הנוער היום הוא מדהים, ואני רואה את זה. דחפת באלגנטיות, יפה את ההופעות שלך, בסדר. אני בא לקדם, חבר'ה, כנסו לאתר קומי. כן, אבל בסדר, אני חושב שצריך להוקיע מהשורש את העניין הזה של בני נוער שחווים סיפוק מלהעלות את הסרטונים האלה אחר כך לרשת ולחגוג עליהם, ואני באמת מבינה מה יוצא להם מזה. כי בסוף אנחנו דרך זה, אנחנו רואים את זה, ואז גם אפשר לטפל בהם, ואז גם יש הוכחות. זאת אומרת, לא הכל... בלי הוכחות האלה, הרבה פעמים, כמו שראינו עם הילדה, בית הספר לא עושה שום דבר, אז גם הסרטונים... כי לא עולה פה על משהו, שיכול להיות שהתופעה הזאת הייתה קיימת בעבר, גם כן באותו שיעור, ופשוט היום רואים את זה, אז אנחנו יודעים לטפל בזה. חד משמעית היא הייתה קיימת. היא הייתה קיימת, זה נוער, רק התעלויות משתנות, והיום הכל מתועד. עכשיו השיימינג ברשתות החברתיות רק מגביר את הדברים האלה, אבל אנחנו רוצים לעבור במעבר חד לפאנל הפוליטי שלנו, הרבה עניינים על סדר היום. אחד הדברים שהיו על סדר היום השבוע הוא עניין הסרת ההבטחה מבני משפחת נתניהו. ואנחנו רוצים לראות את הסרט הבא שאתה הכנת, גיא, בואו נראה. לא מפחדת על ביבי, אם היא תהיה לו קורונה. אמן, לאשתו גם וגם לבן שלו. למה? אז למה ביקשת סלפי אבל? values great again. מה הערך המוביל לדעתך היום שחסר? אהבה, כן. ואם הם אוהבים את ביבי? תראו! שיר לשלום! אתם שרים את זה ואנחנו בכיכר, אתם יודעים פעם שעבר איך זה נגמר. זה רצח פוליטי. מה אתה רוצה להגיד אחרי 24 שנים? למה לא רוצים את ביבי במקום? ביבי!
הביתה. איפה זה הבית שלו? די לאלימות. למה אתה משקיף? אני לא מבין, חבר'ה, תראו. תראו את השמאל. גיא, תגובתך. אתה יודע לשים מראה. מראה בפרצוף של האנשים עם הסרטונים האלה. אני מנסה, עוד פעם, אני לא מתיימר. אני בא צוחק על אנשים, או צוחק על ההפגנה, לא משנה אם זה ימין, שמאל, אבל הדברים האמיתיים יוצאים. אבל יש פה דברים שהם כבר הרבה מעבר למצחיקים. איפה לא, המקום לא, של ביבי, לא אישה שמונה באדמה, זה תיעוד מטריד. זה תיעוד מציאותי. עוד פעם, עכשיו באמת, אני חייב להגיד שבאמת, את יודעת, הקמפיין שלהם היה חזרה שפיות. אני, סליחה, אבל ערוץ הרבה, אבל קצת יש יותר שפיות, לא בקטע, כי הבלפור זה לא שפיות מה שהיה שם. לא, את יודעת, באתי וצילמתי כל שבוע. אנחנו צריכים לשמוע שיש שפיות, כי אותם משוגעים שמסיתים נגד נתניהו כבר נרגעו ויושבים בבית, לא הבנתי. אבל אתה העלית את הסרטון הזה. לא, א' כל, אני מעלה את הסרטון הזה כדי, לדעתי זה היה על זה שאת יודעת, רצו להסיר לנתניהו את את ההבטחה. ואני לא עיתונאי, אני בדרן, אבל זה היה נראה לי הזוי, כי אומרים... ומעניין שאתה אומר שיש שפיות, ולפני שנייה, מה דיברת על חוק סתימת הפיות של הממשלה הזו ממש. כי את אומרת, נראה לי, הדבר הזה זה נראה לי כמו שנים אחורה, כי עשיתי פה לקט של השנאה לביבי, וזה נראה לי כאילו שנים אחורה, שעכשיו אני כבר לא רואה דבר כזה קורה, אבל את צודקת, זה פשוט הרגענו אותם, כי זהו, כי באיזשהו מקום הם הצליחו במאבק שלהם. היו פה מיצגים מדי שבוע. אבל אני, התפקיד שלי זה כן להראות מראה סאטירית, ואם אפשר ללמוד מזה משהו, לאנשים שכן, לא צורכים את התקשורת המיינסטרימית או הכל, אז אני בא ואומר להם, חבר'ה, כן. זאת המציאות, זה מה שקורה. אבי? קודם כל מחמאות לגיא, כתבתי לו על הסרטון הזה, שיש לנו הרבה עיתונאים ליצנים, אבל יש רק ליצן אחד שהוא באמת עיתונאי, אז זה הוא. ולגופו של עניין, תדעת, השבוע הצמידו הבטחה לאבס. צריך להיות מאוד מאוד מנותק במדינת ישראל בשנים האחרונות בשביל לחשוב שמנסור אבס מאוים על חייו יותר מאשר שר אבי יאיר נתניהו. כך דעתי. אבל אולי מישהו בשב"כ חושב אחרת, בוא נקווה שזה לא ייגמר רע. כן. אז אני באמת רציתי לבדוק גם לגבי משפחת נתניהו וגם לגבי אבס, ובסוף התשובות הן שישבו השב"כ והמשטרה והמל"ל והמוסד וקיבלו החלטות, זאת אומרת, זה ששלושתנו, ארבעתנו נחליט ככה או אחרת, זה בסדר, ואנחנו רואים את הדברים האלה, וזה דברים מזעזעים. עדיין, יש פה כאלה גופים ששומרים על הביטחון של כולנו ושל הילדים שלנו. ואם חלילה יקרה משהו? חס וחלילה. אבל זו השאלה, אבל זה הבעיה. אני רוצה להגיד לך, אבי. הרי יש מספיק משוגעים שאירו. אבי, אני רוצה להגיד לך, אני גדלתי בבית באמת עם איומים נונסטופ. כל הילדות שלי, כל הבגרות שלי, זה היה כל היום איומים. אני לא חושבת שזה ברמות של מה שהיה איומים, וזה היה הפגנות מתחת הבית, וזה היה מעטפות עם אנטרקס בתיבת דלק, בתיבת דואר, ורצו לשרוף לנו את הדלת הסיקריקים, אם אתם זוכרים את הגוף הזה שהיה. זאת אומרת, באמת, זה היה מטורף. על אבא שלי כל השנים הייתה הבטחה מאוד מאוד כבדה, ועלינו, למרות שזה היה בבית, כל הסיפורים שאני מספר לכם זה בבית, וטלפונים מאיימים, ואנחנו נבוא ונרצח אתכם ונהרוג אתכם, ואת הילדים ואת האמא ואת הכל, ולא הייתה שום הבטחה בבית, וזאת הייתה ההחלטה. טוב, אתם לא הייתם בפוקוס, אתה לא היית בפוקוס, אביך היה בפוקוס, הוא היה נושא. כן, הילדים שלו פוגעים משהו אחר. יאיר וזה, הם הפכו להיות האישיות שמאיימים עליהם. אני רוצה להפיק אתכם עוד נושאים, כי אנחנו... לא, אבל אני חייב לציין שאגב, הייתי ב... כלומר, אני לא מתאימה לאזן, אבל הייתי בהפגנת ימין שהייתה בשלישי הקודם, והמון קריאות בנט בוגד. כן, על זה דיברנו כבר, ואנחנו כמובן מוקיעים את האמירות האלה. כל הפגנות, הם שונאים להיות בצד המפסיד. לכן הם, את יודעת, נתניהו ובנט. זה לא ברמה של מה שקורה כאן, זה לא ברמה, לא. זה לא מתקרב בכלל, אבל אני רוצה לדבר איתכם קצת על עוד שערות, דיברנו על הציוץ. אולי הייתי צריך לנסוע יותר לפוסיקט, אז הייתי איש ציבור. לא אומרים מילים כאלה פה. אין רגולציה. בואו נעבור לעניין הבא. הציוץ של עומר בר-לב, דיברנו עליו קצת בהתחלה, אותי אישית מאוד הרתיח, העובדה שהוא מזכיר שם אלימות מתנחלים, כאילו זה מתעסק בבעיה איזוטרית, כאילו היא חזות הכל, בחודש שבו אזרחי ישראל נאנקים תחת טרור פלסטיני מדי יום, מיריות, דרך פיגועי דריסה, דרך בקבוקי תבערה, זריקות אבנים, על זה הוא לא מצייץ, כל השאר
הוא מצייץ. הוא שכח קצת את העובדה שהוא כבר לא חבר כנסת מהשמאל הסערורי שצריך ללקט קולות, הוא היום שר. וזה כולל שני דברים. זה שהוא שר לביטחון פנים, זה כולל שני דברים. אחד, אתה מייצג את כל אזרחי ישראל וצריך לדאוג לכולם, לפחות בקובע הזה. שתיים, אתה צריך באמת לדאוג לביטחון הפנים שלנו. אוי ואבוי לנו אם השר לביטחון פנים חושב שאלימות המתנחלים והטרור הפלסטיני נמצאים באותה מדרגה. זה לגבי עצמו. ואת יודעת, מפריע לי בנט. הרי את הדברים האלה נאמרו, לפחות לפי בר לב, בפגישה שלו עם איזושהי מקבילה אמריקאית. כן. ואז אתה אומר, רבק, יש לך שר בממשלה, אתה ראש ממשלה, אתה אמור לתוות מדיניות, או שאתה חלש מכדי לתוות מדיניות, והשרים לא סופרים אותך, או שזו המדיניות שלך, לספר לאמריקאים שבזה אנחנו מתעסקים באלימות מתנחלים, זה נורא ואיום. אני אגב עברתי לציוצים שלו מהשבועיים האחרונים, בכל פעם שהוא מדבר על מחבל פיגועים, הוא אף פעם לא מציין את הזהות, זה אף פעם לא מחבל פלסטיני, זה רכב דרס, אולי זה רכב אוטונומי, אני לא יודעת, הוא לא שם את הנקודה, הוא לא שם את הנקודה על ערבים שמנסים לרצוח יהודים, אלא כאילו קרה שם איזה משהו, מישהו דקר יהודייה, שימו לב לזה, תעברו על הציוצים שלו. אנחנו קוראים לזה משבר אקלים. אנחנו מדברים על מישהו שכאילו לא מכיר את השטח, ולא חי את השטח, ולא היה בסכנה, ולא הציל אנשים. זה אפילו יותר כואב, יותר כואב שזה מגיע מאדם שהגיע מהשטח, שאדם שהגיע מהשטח, שחווה קרבות ואמור לדאוג לביטחוננו ואותי, זה בעיקר מדאיג. אז הוא דואג לביטחוננו, בציוץ הספציפי הוא כתב שהיא התעניינה בזה ובחיזוק הרשות הפלסטינית, הם דנו בענייני ביטחון, זה היה הציוץ. הנושא עצמו הוא שר לביטחון פנים, הוא צריך לדאוג להפחית את האלימות, שלא תהיה אלימות. איך בדיוק עושים את זה כשמדברים רק על אירוע איזוטרי שביהודה ושומרון אלימות מתנחלים ולא מתעסקים בתמונה הכללית הגדולה? אבל אין פה השוואה, אף אחד מאיתנו לא חושב שיש פה השוואה. אבל איפה זה לא עשה השוואה? הוא כותב, אני אלחם בזה כינוין את זה, ואני אלחם בזה כינוין את זה, אתה שם אותם על אותו מדרגה. הוא צריך להילחם באלימות. אין יותר השוואה מזה. ברור שכולנו סובלים מהטרור שמשתולל ברחובות. איך אמר קלמן ליבסקין, ניסה לי עשה איזה השוואה שבאחוזים יש יותר מקרים של פגיעה מינית בתל אביב, אז אולי שיעשה, אני אלחם בטרור הפלסטיני, כאילו אין באלימות מינית בתל אביב, ולהפך. אגב, הוא נלחם גם בזה וגם בזה וגם בתאונות הדרכים. הייתי איתו במקרה באותו יום בכנס של הרלב"ד. יש לו תוכניות להכל. אז הוא רוצה לדאוג לרווחת הפלסטינים, שיתכבד ויהיה שר לביטחון הפנים ברשות הפלסטינית. למי הוא דואג? לאיזה צד הוא דואג? כי מטעם יש כאן צד אחד שמנסה להגן על חייו, וצד שני שממומן על ידי רשות שמשלמת לו לאנשיו ללכת לרצוח יהודים. לא, הוא צריך לטפל באלימות, גם באלימות הזאת. ברגע שמתשתשת ההבחנה בין טוב ורע, אנחנו פשוט נלך לאיבוד, אנחנו לא נוכל לאויבינו, פשוט ככה, ככה פשוט. האמת שבלי קשר, אני רואה באמת את הפעילות של השוטרים, של כן. מג"ב, של החיילים בשטח, ובאמת, אנחנו רואים פעילות מאוד טוב. מאוד טובה וחזקה שיש. אנחנו רואים את המדיניות, אנחנו רואים את התוכניות, אנחנו דיברנו לפני רגע על הסיפור של מג"ב. אוקיי, טוב, בואו נע... באוחנה הם היו בבתים השוטרים, לא יצאו חוץ. אנחנו התלוננו על זה גם בשומר החומות, זה לא, אין פה הבחנה. אני חושבת אבל שאמיר אוחנה לפחות הבין איזה צד נגד מי, איפה נמצאים הטובים ואיפה נמצאים הרעים. אבל אני רוצה שתראו גם את הדבר הבא, חיים קוזניץ, מנהל בארקיע לרדיו 103, האם יש לנו את זה? אשתו של בנט, כשבעלה אמר לא לצאת לחול, יצא כעבור שלושה ימים, מוכיח שניתן לחיות לצד הקורונה. ויאיר לפיד שיצא לחופשה בפריז, מוכיח נכון שניתן לחיות לצד... הם המנהיגים שלנו. טוב. הם מראים לנו לעם איך להתנהג. די, בוא נסיים כי... למה דורשים איתנו להתנהג שונה? כן, אז אומר מנהל בארקיע, סוגרים לנו את השמיים, מכניסים מדינות, הופכים אותן לאדומות. תעשייה שלמה שנענקת גם כאן בארץ, מדריכי הטיולים, אומרים להם, תמצאו עבודה חדשה, והוא אומר, אשת ראש הממשלה, טסה לחו"ל, למה לנו אסור? אגב, יש מתווה לתעשייה הזאת. הייתה האמירה הזאת, ויומיים אחרי זה יש מתווה, ואתמול בדיוק קיבלתי מי רשאי ומי זכאי ולקבל מה, והכשרות וכולי. אבל להגיד לך שאני באמת מבסוט מכל אחד שטס לחו"ל, לא. זה מותר, זה לפי החוק, אבל אני חושב שבאמת יש מקום, מה שאפשר לעשות מתוך, מכאן ובזום. די. כן, הוא פשוט מדבר נפלא. אוקיי, לא הקשבת, אבי. אני אגיד לך משהו. הסיפור זה לא גילת בנט נקודתית, למרות שאוהבים להתאפס אליה כנקדוטה. הסיפור זה שיש פה חוסר משילות. שנתיים עברו, אנחנו שנתיים עם הקורונה, אוקיי? זהו, צריך, זה כבר, הגיע הזמן לגבש איזשהו מסלול. הממשלה הזאת מתפארת גם שהיא למדה לחיות עם הקורונה. אז הגיע הזמן לגבש כללים. יש נגיף מסוכן, איזה מוטציה חדשה, שבועיים סוגרים את נתב"ג, חודשיים, יש שבוע בידוד. תעשו כללים קבועים. אי אפשר רשימות שמתעדכנות מיום ליום. אי אפשר לשנות את הכללים כשבן טס לאמירויות, או כשגנץ חוזר ממרוקו, ואז לעגל את הבידודים, ואז הם נפגשים בכנסת עם מי שהם רוצים, ומסתובבים איך שהם רוצים. זה לא עובד ככה. ובינתיים
שלכם, אגב, אנחנו לא שם לב, אבל הזרקור קצת הוסט ממעקב אחרי הסיפור של החיסונים. את זוכרת שבנט אמר שהאמון שלו ייבחן בחיסונים. נכון. הוא מאבד אמון לכאורה, כי אנשים לא מתחסנים. אנחנו נתעסק בחיסוני הילדים בהמשך, אנחנו נדבר עם ממוני החיסונים מטעם. גם מבוגרים, גם מבוגרים לא מתחסנים. אנחנו רוצים לעבור לפינה הקבועה שלנו בפאנל הפוליטי, פינת מפעילים מונה. בכל שבוע אנחנו מביאים לכם נהג מונית אחר, הם הרי מנהלים את הדיונים הפוליטיים הכי מעניינים בתוך המונית. אז בואו נראה מה יש לרונן, נהג המונית, לומר לנו השבוע. ערב טוב לכלל, לי קוראים רונן, אני עובד כרגע כנהג מונית. יש תחושה של חוסר אונים, אתה מתנהל כטע, מתקיים בעולם הזה, והכל מסתובב סביבך, אני מסתובב אותך, בלי שיש לך יכולת אפילו לשלוט על דברים הבסיסיים שלך, בלי להתנגד לחיסונים, דברים כאלה שאתה חש באיומים כאלה ואחרים. ובנוסף לזה, כל מה שקורה מחוץ לנו ומסביב לגבולות שלנו, זה מה שקורה. התחושה של השלטון כאן בארץ, מה שקורה חוסר העולים שעומדים כאן אזרחים במצבים קריטיים של גם אירועים של פחה, כמו כמה שנים, ואירועים של מה שקורה במדינות ישראל. בבתי סוהר של מחבלים, אז כל הדבר הזה גורם לתחושה של להרגיש כן, הוא הכניס שם לא מעט עניינים בתוך נושא אחד. אין לו מסגן במונית, איך היה לו קר, מי יושב עם חם צוואר במונית? מי שעובד בירושלים כנראה. הוא הכניס לא מעט עניינים, גם סוגיית הסוהרות, גם העובדה של מה שקורה, הפחה בתוך הארץ, מחוץ לארץ, בגבולות. תחושה של חוסר אונים, הוא גם אומר שמי שמתנגד לחיסונים, הוא גם מזכיר את זה, לא יכול באמת להביע את אשר על... נכון, על זה, ושהתחלתי קודם לומר, אני חושב שממש אני מתחבר לרגשות שלו. החוסר משילות, יש איזו תחושה שאיש הישר בעיניו יעשה, אם אתה יותר עבריין ויותר בריון, מפר בידודים ומעז לפגוע באנשים, וזה אף אחד לא יעשה לך כלום. ואם אתה מנסה להיות אזרח שומר חוק ואדם ישר דרך, אתה נתקע פה על כל צעד ושעל, מגבילים אותך, יחסמו אותך פה ויחסמו אותך שם, וזו תחושה רעה. זה מדינה שמאבדת את זה, שככה האזרחים מרגישים. אוי ואבוי לנו אם זה המצב שאנשים מרגישים בו. אתם משתמשים באותם מושגים כמו שביבי היה בשלטון רק בערוץ אחר, באמת, החוסר משילות, חוסר משילות, באמת, זה נראה לי כאילו... התלוננו על זה גם כשנתניהו היה בשלטון. לא, ואני לא לוקח צד. על מה שקורה בנגב, התלוננו גם התלוננו במשך שנים. עכשיו אנחנו צודקים. אתה מבין, כשאתה בצד הזה, אתה חושב שאתה צודק. אני אגב, ואמרת מתנגדי חיסונים, זה אותם חבר'ה של בלפור, אני מומחה בלפור. איתם גם צילמת סרטון, נכון? עם מתנגדי חיסונים, כן. ומה היחיד רשמת? שזה אותם חבר'ה, זה אנשים שיש להם, הם לא צריכים לעבוד, כי יורשים. אז את יודעת, הם צריכים להיאבק בשביל משהו, באמת. צריכים סיבה לקום בבוקר, אם זה לא בלפור, שיט, ניצחנו חיסונים. זה המהות שלהם. אותי זה קצת הפתיע, אני חייבת לציין. מה? החיבור הזה? לא, הכמות של מתנגדי החיסונים שיש בישראל. אני אגיד לך משהו ששמתי לב. אין כמות גדולה כל כך שמתנגדי חיסונים. יש הרבה פחדני חיסונים, ויש קבוצה קטנה וקולנית שמובילה את ההתנגדות. והרבה שהם פשוט מפחדים. אנשים לא יודעים, אומרים, טוב, אז אני מנע, אולי זה באמת מזיק פה, מזיק שם. כן, כי יש להם קמפיין די קרזיבי. קבוצה קולנית, זה הסיפור. זה כמו מתנגדי ברית מילה. אז אתם נשארים איתנו, אנחנו ממשיכים לעניין הבא, המאבק על הריסת התחנה המרכזית בתל אביב, שנתקל בהתנגדות של תושבי תל כביר וגורמים נוספים. מצטרפת אלינו שולה קשת, יושבת ראש מטה המאבק לפינוי התחנה המרכזית. שלום, ערב טוב. ערב טוב לך. אז הייתה תוכנית מאוד, כן, הייתה תוכנית מאוד מפורטת של השרה מירב מיכאלי לפינוי התחנה המרכזית. איפה זה עומד עכשיו? מה שקורה זה בעצם מדובר בתוכנית שכבר עובדים עליה כשנה, הצוותים של משרד התחבורה ועיריית יפו, יש כבר מסופים חלופיים. לא מדובר על להרוס את התחנה, אלא לפנות את האוטובוסים מהמפגע הכל כך קשה שנמצא בלב שכונת מגורים בדרום תל אביב, עם זיהום אוויר מאוד גבוה, מקום שמפתח גם עבריינות של סחר בסמים וסחר בנשים, הוא הפך להיות המוקד בין אם בתוך התחנה, בין אם חוץ עלה. בעצם הם מסופים חלופיים, פתוחים, דוגמת מסוף סבידור או מסוף הכרמלית, מחוץ לשכונות מגורים. ובסופו של דבר, אחרי שהשרה הצהירה באוקטובר על כך שהתחנה, האוטובוסים יפונו מהתחנה בסוף 2023,
התגלעו, בעצם קודם כל רון חולדאי, ראש עיריית תל אביב יפו, שם מקל בגלגלים, כל מיני בעיות. למה? מה הטענה שלו? טענה אחת שהיא בכלל אבסורדית, מדובר בשטח שהוא באמת מוזנח, שהתגלה שם אתר טבע עירוני, אין שם אתר טבע עירוני, מדובר במזבלה אחת גדולה. ארגוני הסביבה כבר כתבו מכתב ופנו גם לשרה וגם לרון חולדאי, שמדובר באתר טבע עירוני שהוא ברמה מאוד מוחלשת, שאין צורך לשמר אותו. אז אני רוצה לשאול אותך, שולה, כי אני ראיתי חלק מההפגנות של תושבי שכונות נווה עופר וקריית שלום, והם אומרים, אתם רוצים להעתיק מפגע תברואתי אחד ולהעביר אותו לשכונות שלנו בדרום תל אביב, לשכונת תל כביר, להביא את כל העוני לכאן, להביא לכאן את כל הזיהום האוויר. מה עשינו בזה? את יכולה להבין את הטענה שלהם? קודם כל, כן, בוודאי, אני כמובן, אני גם מנכלית תנועת אחותי, אנחנו בקשר עם תושבות ותושבי אבו כביר, שאגב, מסביב פינוי מהבתים, התושבים הוותיקים, אנחנו נאבקות איתן. לאחרונה התושבים הוותיקים קיבלו עוד צווי פינוי מהעירייה, זאת סוגיה בפני עצמה, אבל אני חייבת לומר פה שאחת הבעיות היא שעיריית תל אביב יפו ומשרד התחבורה לא עשו שיתוף ציבור. כלומר, אני חושבת שהתושבים שם בעצם ניזונים מחוסר מידע. מדובר במסוף פנורמה שהוא מרוחק ב-200-300 מטר בכלל משכונת נווה עופר, לא קרוב אליה. לא, אבל 200-300 מטר זה לא כזה הרבה, יש שם בניינים בכל האזור של בית פנורמה. הוא מרוחק 213 מטר, זאת אומרת, זה מרחק, זה לא בתוך שכונת מגורים. זה דבר אחד. דבר שני, הולך להיות מסוף חשמליים, אוטובוסים חשמליים, ומדובר גם בפתרון זמני. לטווח של עוד כמה שנים, הולך להיות מער בנצי. מה שאני באה ואני אומרת כאן, וחשבתי מאוד מאוד להבהיר, זה לא מאבק בין השכונות. מדובר ברגע אקוטי מאוד, מאוד מאוד משמעותי. זאת אומרת, שרת התחבורה, עד סוף החודש הזה, נשארנו שבועיים, עד סוף החודש הזה, כפי שהיא התחייבה, היא אמורה להודיע לחברת נתבה, שמנהלת באופן של רשלני ופוגענית התחנה, okay. היא אמורה להודיע להם שהחוזה שכירות מסתיים ב-2023. אם היא לא מודיעה עד אז, דרום תל אביב נשארת עם התחנה המרכזית, שהיא נפגעת תחבורתי חברתי, מהקשים ביותר בתולדות מדינת ישראל, שדרדרה את כל דרום תל אביב. כן. כל השאר התושבים, זאת אומרת, אפשר לתכנן את זה אחרת, אבל קודם כל המאבק שלנו עכשיו, שהמפגע, תשמעי, זה 30 שנה של מפגע. כן, הדברים ברורים, אנחנו פשוט קטרים בזמן, הדברים ברורים, והעניין בהחלט סבוך, יש גם לא מעט דברים שצריך לטפל בהם שם בדרום תל אביב. שולה קשת, תודה רבה, תודה. תודה לך. והנה התגובה של עיריית תל אביב יפו. הם אומרים, אנו קשובים כל העת לתושבי כל השכונות ולנציגיהם, כאשר בכל מקרה רווחתם של תושבי העיר תמשיך להיות בראש מעיינינו. בניגוד לנטען, הגורם היחיד שקובע את מועד פינוי המסוף התחבורתי מהתחנה המרכזית החדשה הוא משרד התחבורה. כידוע, לכל מגרש ישנם מאפיינים ייחודיים ומורכבויות שונות, על פיהם יש לתכנן. קיומו של אתר טבע עירוני באזור מסוף פנורמה ידוע כבר משנת 2012, אז בוצע סקר טבע עירוני, העירייה הציעה את המגרש הזה עם חלופות נוספות למשרד התחבורה, ומרגע זה תפקיד המשרד הוא לתכנן על פי תנאי המגרש, מה שלא התבצע בפועל. זהו, אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה. הפרשנים שלנו נשארים איתנו, מיד אחר כך יהיה כאן הממונה על פרויקט החיסונים במשרד החינוך. נקפוץ גם לישראלים שחיים ברודוס, נברר איך נראית הקורונה שם, וגם 20 שנה לסרט הראשון של הארי פוטר, נהיה עם המעריצים השרופים, אתם לא רוצים לפספס את זה. הפסקה קצרה, כבר חוזרים. חזרנו, ואנחנו עם עוד סערה שהייתה השבוע בעניין חיסוני הילדים בבתי הספר, בין היתר פיתוריו של מנכ״ל משרד החינוך, ומצטרף אלינו עכשיו גור רוזנבלט, הממונה על פרויקט החיסונים במשרד החינוך. שלום, ערב טוב. שלום, שלום. אולי תן לנו קודם כל תמונת מצב, איפה עומד מבצע החיסונים, כי כרגע הנתונים לא מעודדים במיוחד. הנתונים מאוד מעודדים. התחלנו את המבצע בסך הכל ביום ראשון, בהתארגנות מאוד מאוד מהירה, וביום ראשון כבר התחלנו עם 1,200 מתחסנים, ומאז אנחנו מוסיפים מדי יום למעלה מ-2,000.
אנחנו כבר מתקרבים ל-10,000 תלמידים שהתחסנו בבתי הספר. 10,000 מבחינתכם זה תמונת מצב מספקת? תזכרי שזה שבוע ראשון של המבצע. בסופו של דבר, מה שמגביל את כמות המתחסנים, זה כמות הניידות שמשרד הבריאות מסוגל להעמיד. גם הוא צובר את כמות הניידות שלו. כרגע יש 50, אנחנו מתכוונים להגיע עד ל-150 ניידות. בסוף, 150 ניידות זה 150 בתי ספר שנוכל להגיע אליהם בבוקר. כן, אז נסה באמת להכניס אותנו לוויכוח הזה, ככל שאתה יכול, בין שרת החינוך לבין מנכ"ל המשרד המפוטר, כשהוא אומר שרת החינוך מתנהלת כאילו אין קורונה. בסופו של דבר צריך להסתכל על מה קורה במציאות בשטח. המשרד כולו מגויס לטובת הפעילות הזאת של מבצע החיסונים. זה מתחיל מהמנהלות והמנהלים בבתי הספר, המחוזות, המטה, כולנו עובדים בשביל זה. זה שמתחסנים כמות כזו של תלמידים, זה לא קורה במקרה. כולנו מגויסים לזה ועובדים כדי שהמבצע הזה יצליח. היא תומכת, השרה, בחיסוני ילדים בשטח בתי הספר? ודאי, דיברתי על זה באופן אישי, גם אתמול, גם שלשום, זה חד משמעית, היא מגבה את המהלך, נותנת לרוח גמית, בהחלט. והיום אנחנו שומעים פרסומים לפיהם משרד הבריאות מבקש מבתי החולים לסייע בחיסוני ילדים. נכון, אנחנו, כמו שאמרתי קודם, המגבלה העיקרית כרגע זה כמות אנשי הצוות המחסנים, וככל שיותר אנשי צוות שיוכלו לחסן, נוכל לחסן יותר תלמידים בפרק זמן יותר קצר. אתה יכול לדבר איתנו בנתונים? כמה ניידות חיסון? כמו שאמרתי, אנחנו כרגע יש לנו 50 ניידות, אנחנו פותחים כל בוקר 50 בתי ספר את החיסונים, ועם הזמן אנחנו מקווים לגדול עד לכמות של 150 בתי ספר כל בוקר. צריך גם לומר, הניידות מתייצבות בבתי הספר מאוד מאוד מוקדם, כדי ש7:30 בבוקר כבר יהיו אורחות לתחילת החיסון. הרעיון הוא שהורים שירצו, אם הם ירצו בכך להיות נוכחים בזמן החיסון, יכולים לבוא בבוקר עם הילד לבית הספר, להיות נוכחים בזמן החיסון ולנסוע אחרי זה לעבודה. אפשר אגב גם בסוף יום העבודה לבוא ולהיות נוכחים בהתחסנות, או אפשר גם אם רוצים, כמו כל חיסוני השגרה, פשוט לשלוח אישור עם התלמיד, או אישור בכתב, או אישור בטלפון, כן. ואנחנו נחסן אותו באמצעות הצוותים, כמו שנעשה בכל החיסונים. כן, אז אני כן רוצה לשאול אותך, גור, כי אחת הטענות שהופנו השבוע נגד משרד החינוך היא העובדה שהמשרד מסתיר מידע ממשרד הבריאות, לא חושף או לא מעביר במדויק את מספרי המאומתים למשרד הבריאות. אני לא יודע מה מקור הדברים האלה. בסופו של דבר צריך לזכור שמסד המידע משותף לכולם. כולנו יושבים על אותם מערכות, כולנו רואים את אותם נתונים. ככה שאני לא כל כך מבין, חייב מישהו יכול להסתיר ממישהו. אנחנו, כל המערכות שקופות לכולם. כלומר, יש שקיפות מלאה, מספרי המאומתים בבתי הספר, הכל אומר במשרד הבריאות. השקיפות נובעת מעצם עובדה שהמערכת הנתונים היא משותפת. אף אחד לא מחזיק מערכות אצלו, כולם רואים את אותן מערכות לגבי כמויות מאומתים, לגבי הנתונים האחרים. אוקיי. גור רוזנבלט, הממונה על פרויקט החיסונים במשרד החינוך, תודה רבה. תודה לכם. כן, ובכל שבוע אנחנו מנסים לבדוק מה קורה בעולם, מה קורה בעולם מבחינת הקורונה. המקור של זן האומיקרון עוד לא ברור, אבל באירופה התחלואה עולה, ואיתה גם מגבלות הקורונה. השבוע אנחנו רוצים לקפוץ לרודוס, שם מתגורר מורן שטרסלר, ישראלי לחלוטין, שעבר ליוון לפני כמה שנים. שלום, ערב טוב, מורן. מורן, מה קורה? אנחנו בסדר גמור. איך נראית אצלכם התמונה עכשיו עם הקורונה? תראי, פה אני נמצא ברודוס. ברודוס כרגע החיים מתנהלים די כרגיל, חוץ מזה שבאמת הכניסה למקומות, למסעדות, בכלל לכל מקום, רק עם תעודת מתחסן, זאת אומרת רק עם איזושהי תעודה כזה אלקטרונית, עם ה-QR קוד, שסורקים אותה, ובאמת מי שלא מחוסן פשוט לא יכול להיכנס לשום מקום. מי שלא מחוסן בחיסון השלישי, בחיסון השני, איך זה עובד? בחיסון השני, מי שאין לו חיסון בתוקף, זאת אומרת, בעצם כל מקום סורקים עם טאבלט את הברקוד, ואם יש V ירוק אז אפשר להיכנס, ואם יש X אדום אז אי אפשר להיכנס. וואו, ואנחנו השבוע גם שמענו על כך שראש ממשלת יוון מעלה הילוך, והוא מודיע מעל גיל 50, מי שלא יתחסן, ייכנס בכנס של 100 יורו. איך מקבלים את זה שם ביוון? נכון, אני לא יודע, אני לא מעל גיל 50, אבל כן, מי שמעל גיל 50 יקבל כנס של 100 יורו, בעצם זה ה-zero tolerance שלהם לגבי החיסונים. כן, מי שמעל גיל 50 זה ממש...
אני לא יודע איך זה יתנהל בפועל, אבל צריך כן, לומר צריך לומר גם שהמצב הכלכלי ביוון לא בשמיים עם בלשון המעטה, כלומר היום מי שיוצא לפנסיה מעל גיל 60 מסתכר באזור ה-700 יורו לחודש, כך שכנס של 100 יורו זה הרבה כסף. זה מאוד משמעותי, כן. זה בעצם יותר סטייטמנט, זה יותר אמרה מאשר זה באמת סכום מאוד גבוה, זאת אומרת, בשביל פנסיונרים. מה עושים אצלכם, כן, מה עושים אצלכם עכשיו ברודוס עם העלייה בתחלואה, העלייה הכללית ביוון, יש יותר מגבלות? כי אני זוכרת שלפני כמה חודשים, כשדיברנו איתך, אז היה לכם עוצר לילי. נכון, בעצם כרגע אין שום מגבלות. ממה שקראתי היום, כל מי שנכנס ממדינה שהיא לא יוון, בעצם נכנס ליוון, צריך לעשות בדיקת PCR, גם אם הוא מחוסן. תראי, באים כרגע, גם ככה זה לא עונת התיירות. אבל בוא נגיד הכל יתנהל כרגיל, פחות או יותר. שבוע הבא זה קריסמס, אז יכול להיות שיש דיבורים על זה שכן יהיו איזשהו הגבלות לקראת החג מולד פה, אבל זה עדיין בגדר שמועות, אנחנו עדיין לא יודעים מה יהיה באמת. אתה עברת ליוון לפני כמה שנים, פתחת שם בית קפה, מסעדה, נפלה עליך הקורונה הזו בשנתיים האחרונות, איך אתה שורד שם באמת? כן, לי יש שתי מקומות כרגע ביוון, אחד זה בעיר החדשה, אחד זה בעיר הישנה, בעיר העתיקה, זה המקום, אם אני יכול להזמין את כל מי שמגיע לרודוס במסעדה. זה היה השנתיים הכי מאתגרות שהיו לי בחיים, אפשר להגיד. זה היה באמת שנתיים שהיה פה סגרים, ואנחנו גם ככה חיים על עונת תיירות שהיא מאוד מאוד קצרה, זאת אומרת, בעונה טובה אנחנו עושים 5 חודשים, 6 חודשים, כבר שנתיים שהעונת תיירות פה היא 3 חודשים, 4 חודשים. העונה האחרונה דווקא הייתה מאוד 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 טובה, היו המון אנשים שהגיעו, פשוט הייתה מאוד מאוד קצרה. אבל אני מאוד מקווה שב-2022 כבר תהיה עונה חזקה וכבר ילמדו לחיות עם זה, כי פשוט אין דרך אחרת. כן, לא היו לך מחשבות לאור העובדה, כל מה שקורה באירופה עכשיו עם החזרה לסגרים, לא היו לך מחשבות אולי למצוא תחום אחר, אולי ההבנה שאנחנו כנראה נהיה בלופ הזה עוד כמה שנים? יש בי את האמונה שאנחנו נלמד לחיות עם הדבר הזה. אחרת כל המסעדות פשוט יסגרו לצערי, אני לא יודע איך זה בישראל, הייתה פה איזושהי תמיכה מהממשלה בגל הראשון, בגל השני כבר לא הייתה תמיכה. אני מאמין שאם יהיו עוד גלים ויהיו עוד גלים, אז גם הממשלה לא תוכל לתמוך בנו. סליחה? כן, כן, אנחנו מיד נדבר על זה כאן באופן, כן, תמשיך. אבל בסדר, אנחנו אופטימיים לגבי השנים הבאות, כי פשוט נצטרך, אין ברירה, זה ידוע שזה כבר יודעים שיהיה גל רביעי וגל חמישי, ופשוט נצטרך לחיות עם זה. כן, לא פשוט בכלל. מורן שטרסלר, מרודוס, תודה רבה לך על הרעיון הזה, תודה. בכיף. כן, גיא, רצית להגיב? רפאתי לך, אה? לא, תגיב, קדימה. לא, הוא אמר, גם לנו עזרו ונתנו את הפעימות לעצמאים, וזה באמת עזר, וגם יפה שעכשיו מבקשים איזה חזרה. זה כיף. זה תנתנו לך משהו, עזר, תחזיר. זה לא מענק, זה הלוואה. הם עכשיו מבקשים הכל חזרה. אגב, זה גם ברוע כזה של כאילו אם היית 5% יותר 3%. עכשיו תחשיב בעל עסק שבאמת נדפק, הרי כולם נדפקו בסוף. נתנו לו כמה שקלים, עכשיו באים ורוטפים אותו, חכו עוד 2-3, למה דברו איתו על זה, תעלו אחוז. קלטנו שהיה לך טוב בסוף השנה, לא, תביא את הכסף. אני ברוך השם הייתי בסדר, כן. לא, אני אומר, אני רשות המיסים עכשיו. להבין אנשים כמו מורן שאומרים, המדינה הזו פשוט חונקת עצמאים, אני נוסע ליוון, ואני אשים את החלום שלי לפתוח בית קפה. אני אומר שכעצמאי המדינה הזאת עושה את המוות. את יודעת מה, ראינו את זה באופן כל כך מביך, ראינו את זה בממשלה הזאת עם ההבטחות שלה לצמצם רגולציה, ואז איך מצמצמים רגולציה? מקימים רשות חדשה לצמצום רגולציה. זה מביך. עכשיו, הייתי לפני 2.5 ביוון במקרה, ולא הייתי ברודוס, שוב, אנחנו לא רוצים לקחת דוגמה מיוון, כמובן, כי זאת מדינה שקורסת כלכלית. שם הכל פתוח, אין קורונה. שם אין קורונה בכלל.
בכלל. אתה לא מרגיש את הקורונה, אתה נכנס לחנות במקרה הטוב. לא, היה להם עוצר לילי לפני כמה חודשים. אתה לא מרגיש את זה. זה בא בגלים, כמו שאצלנו היו גלים. הייתי שם 3 שבועות, דיברתי שם אנשים, תקשיבי, הם בקושי מודעים לזה שיש קורונה. לא אכפת להם כלום, הייתי שם. אתה לא מרגיש קורונה. כמו יווני. לא, אבל רודוס זה גם קצת אי. רודוס זה אי, והמצב שם היה הרבה יותר טוב במקומות אחרים, וצריך לומר את זה, אבל כן כואב לי הלב שאני רואה ישראלים שאומרים, חברים, אתם הורגים כאן את העצמאים, אנחנו יורדים מהמדינה, זה שובר אותי. המדינה מזמינה את זה, אבל המדינה באמת מזמינה את זה בהתנהלות שלה. נכון, גיא. אני רואה שיושב עליך מה. לא, זה... אתה ראית יוון, וחשבת איך אתה מצלם את הסרטון הבא, נכון? לא, אני חזרתי עכשיו, אני היום היה לי פגישה עם רואי חשבון שעתיים, דומה לך, באמת. שעתיים רואי חשבון, ואני אומר לו, מה קרה? מה זה? מה פה? מה זה מאה פלוס? אל תפתחו על העיניים עכשיו. מאה, מה, מה? אומר לי, נשמה, זוכר? במרץ 2020? אוי, אני לא עובד, הביאו לך קצת כסף? בוא תביא לנו. זה לא נתפס. לי הרואה חשבון אפילו לא טרח להיכנס לבדוק לי, אני צריכה לעשות את זה לבד, אולי אני אעבור לרואה חשבון שלך. לא, הוא לא... אנחנו מדינה שלא קל בה. לא קל בה משום בחינה, לא התחילו את זה לפני חצי שנה ולא התחילו את זה לפני הרבה מאוד שנים. אבל כמו שהבחור אמר, האמונה שהכל יהיה בסדר, עם זה אנחנו חיים. ואנחנו עובדים קשה, כולם מנסים להתפרנס פה. אני מרגיש, אני רואה את האנשים בסביבה שלי, שעם כל הקשיים ולכולם יש קשיים, ועכשיו זה בכל העולם. זאת אומרת, זה לא באמת משהו נורא ייחודי רק לנו. לנו יש את הבעיות שלנו בישראל כמובן כל השנים. אבל כן, וגם שם יש סיוע, כמו שפה היה סיוע, ועכשיו יש בעיה לתחום התיירות, אז יש סיוע, יש מתווה סיוע לתיירות. אם חס וחלילה ניכנס לעוד מצבים יותר בעייתיים, אז כמו שעכשיו שר האוצר החליט על סיוע לתיירות, אז יהיה כנראה סיוע לאחרים שיפגעו. כן, לא פשוט בכלל. גיל ביילין, אבי גרינצייג, תודה רבה לשניכם. גיא הוכמן, אתה נשאר איתנו. יש בהמשך אייטם מאוד מעניין על הארי פוטר. אנחנו חייבים שתישאר. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. הצלחתי אתכם. סוגרים שבוע, אנחנו צועדים הישר לתוך השעה השנייה שלנו. אנחנו כאן עד השעה 7:30. ועכשיו אנחנו רוצים לעבור. עוד אין לנו את החייל, אנחנו מיד נהיה איתו. גיא הוכמן, מה שלומך? כועס עלייך מאוד. למה? למה? אני לא ידעתי אני אופציה ב'. מה זאת אומרת אופציה ב'? אני רואה פה בטוויטר, כי נכנסתי לרשת הזאת שאני זה. מה, אני מחליף של יבגני? אתה לא מחליף של יבגני, אתה בא לפה בתור עצמך, אנחנו מקווים שיבגני יחזור אלינו בהקדם. לא, אני לספות של יבגני? אנחנו מאוד אוהבים את יבגני, הוא יחזור אלינו בהקדם. מה, את פותחת איתי עכשיו חזית כל הרוסים מנובי גודם כבר שיקורים יפלו עליי, אתה מנה מה את עושה לי? משוגעת, מה את עושה לי? מה אני צריך לחזור את יבגני לראש שלי? אז אני ככה בזכות עצמי פה? אתה בזכות עצמך, כן. אתה בזכות עצמך. איך תפקעתי בפאנל הפוליטי? זה טוב, אה? היית מצוין, כל הכבוד. ישר כוח. האמת שאתה מתורגל כבר בעניינים פוליטיים, כל הסרטונים שלך בהפגנות. כן, אבל את יודעת, העניינים הפוליטיים, פה זה נורא, זה עיתונאים, כי אתם עיתונאים. אבל אני יותר בא להציג, כן, לא דעה פוליטית, אבל כן להציג את הצד השני, שהוא קצת לא מרים את הדבר הזה, ואני לא חושב שיש מספיק... סמסון, היום שלח לי הודעת, העיתונאי יותר מגליקמן וזה, אני לא עיתונאי, אבל אני חושב שקומיקאי שטח, שאין הרבה בישראל, צריך להראות את מה שבאמת קורה בשטח, בלי צנזורה ותזור. גם באיזשהו מקום הסתירה אולי הכי טובה, כי אתם צוברים קהל של עוקבים, ואתם מרשים לעצמכם להשתלח בכולם. וזה העניין. אף אחד לא יכול להגיד לי. אני צוחק על כולם. ימין, שמאל, טאבו, לא טאבו. המדיה שלי, אני שולט, מי שרוצה, לוקח, משאיל. אתה נותן הדעות האישיות שלך להשפיע על מה שקורה? לא, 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 כולם חוטפים. באמת, באמת, זה תמיד אני אומר, כאילו, אין מצב עכשיו שאת יודעת, יש דברים שמפריעים לך, ובואי, וגם איזה דעות, אבל בגדול, אם אני רואה צביעות, מה לעשות שבהפגנות של השמאל, זה קצת יותר בולט לעין. כי כמו שסיפרת ככה בינינו על השיחות הייטק, זה ככה, זה קצת מלאים בעצמם. אתה צוחק עליי? כן. אני? יש לי 14 דירות בתל אביב, אתה תצחק עליי, אני מנכ"ל בהוא בהייטק? אז אתה מגלה בדיוק את הצביעות. כן, כן, אין ספק. טוב, אתה נשאר איתנו, אנחנו ממשיכים לעניין הבא, כן. כי אנחנו אוהבים ככה מדי חמישי להביא לכם גם סיפורים מרגשים. וקבלו את הסיפור הבא. עמיאל קירשטיין עזב לימודים לתואר בארצות הברית כדי להפוך ללוחם בגולני. הוא עלה מניו יורק לפני שנה והפך להיות הראשון מבני משפחתו שעלה על מדים. הוא מצטרף אלינו עכשיו. ערב טוב לך, עמיאל. ערב טוב. מה הביא אותך באמצע החיים, באמצע התואר, להגיד, אני עוזב את ניו יורק והולך להיות חייל?
זה שאלה טובה. גדלתי במשך ממש מאוד ציונות. אמא שלי גדלה פה, סבא שלי היה במלחמת יום כיפור. קראתי מלא סיפורים ודברים כאלה על הציונות ועל ההיסטוריה של הארץ. תמיד כשמאז שהייתי ילד רציתי לעלות, ציילתי לפה והיה לי את הזכות להיות פה בחגים, רואה חיילים בכביש, הולכים, דוגמים, נשק. תמיד אמרתי לעצמי, וואלה, כשאני גודל ולא יודע, אני מספיק בבוגר, זה מה שאני רוצה לעשות מהחיים. וואלה, היה לי קשה להחליט, אפילו יכול להגיד שיותר קשה מהשירות שאני נמצא בה, היה את ההחלטה לעלות ולעזוב את הבית והלימודים וכל מיני דברים. וואלה, לקח לי מלא זמן, חשבתי מלא, אבל בסוף מה שהיה לי בלב היה את העבודה, האהבה של המדינה, את העם שלי, ובסוף זה מה שבאמת, מה שישב בלב, וגם שהחלטתי לבוא. מדהים, זה בהחלט מרגש, ואני חייבת לשאול אותך, עמיאל, זה בחרת חטיבה לא פשוטה, כלומר, הטירונות בגולני מאוד מאוד קשה, איך שרדת אותה? היה לי סיפור קצת מצחיק, מרגש, כך את איך שאתם רוצים, אבל היה לי מדריך במחנה קיץ, כשהייתי ילד ודיברתי איתו, הוא היה ביחידה אגוז. הוא היה ביחידה אגוז בסוק איתן, ולא היה פשוט שם, מלא הרוגים, צורים, והוא אמר לי, אם אתה משרת, אם אתה עולה ואתה מגיע לצבא, אתה חייב ללכת לגולני. אין עוד מקום. עליתי לסיירת פה, זה לא, כמו שאמרת, זה לא פשוט בכלל, אבל באתי עם מוטיבציה ויש לי צוות ציסאי, צוות מעולה, אנשים עובדים קשה, תמיד רואים את המטרה להגן על הארץ, להגן על הבית, כל האזרחים פה, וזה עוזר. מדהים, אתה כל כך מרגש, ואנחנו רוצים לראות סרטון מהרגע שבו סבא שלך החליט להפתיע אותך, אח שלך, סליחה, החליט להפתיע אותך, בואו נראה. עמיאל, הפגישה הזו קרתה אחרי כמה זמן שלא התראיתם? זה היה שנה ומשהו שלא ראיתי אותו. ומשהו שהיה באותו יום, אחרי שסיימנו את המסע קומטה לפני הטקס, החובש בצוות שלי שאל אותי מי בא, מי בא מהמשפחה. ידוע שמשפחה בא לפגש, לבקר. ואמרתי לו, לא יודע, ההורים שלי, אולי סבא, אחותי שנמצא פה במדרשה לשנה, זה ידוע. הוא אמר, אבל הוא יודע שיש לי שתי אחים גדולים, הוא אמר, אבל מה אח שלך? אמרתי, הם עובדים, אין סיכוי שהוא בא, זה לא יקרה, אין מה לעשות, אני בטח שאני מתרגע אליו מלא, אבל זה פשוט לא יקרה. כן, עכשיו אנחנו רואים גם את סבא שלך, כן. כן, כן, וזה גם הסבא שלי, לא הייתי חיוך על הפרצוף שלו, על הפנים שלו ככה, מלא זמן. יש לו חיים קצת קשה, אשתו עם אלצהיימרס, והוא לא תמיד מתאר, הוא לא טס בכלל. פעם ראשונה שהוא טס מאז נהיה לי שנתיים באיזשהו מקום, והציונית שלי זה בא ממנו. מדהים. ולהיות את הנחת שלו בממדים הוא... מדהים. זה בא מרגש ממש. תגיד, החברים שלך שנשארו בניו יורק מצליחים להבין מה עובר עליך? מצליחים להבין את הקושי? לא, בכלל לא. זה קצת קשה להסביר וכל מיני דברים, אפילו לא רק הקושי, מה שעוברים יומיומי, אפילו אם זה מזדהים בבוקר, נקות גסטרונומי, לא יודע, כל מיני דברים, ובטח ובטח להיות מתחת אלונקה אחרי 40 קילומטרי, לעלות איזשהו הר עם החברים שלך מהצוות, ואתה לא יודע, כל שיר בגוף שלך רוצה להתפוצץ, ו...
לא, הם לא יכולים להבין את זה, אבל זה, זה המצב. אני לא מנסה תמיד להסביר להם מה זה הקושי, ויש לנו קשר עמוק, ובטח שהם מנסים ורוצים, אבל הם מאחוריי, כל הזמן, תמיד שולחים לי, לא יודע, הודעות, עמי, אתה אלוף, אתה אלוף העולם, אוהבים אותך, מתגעגעים עליך, וזה נותן לי מלא מוטיבציה. יש כבר מחשבות, עמיאל, על היום שאחרי הצבא, אם תישאר בארץ, אם תחזור למשפחה שם, לניו יורק? לאט לאט, אז הימים האהובים, אני חושב על זה קצת יותר. כמו שאמרתי, התחלתי עם התואר באוניברסיטה, אז כנראה אני חוזר ללימודים. איפה זה יהיה, לא בטוח. אני ממש מקווה שיסדר ואני... יהיה לי את הזכות לגור פה, במדינה שלנו, בעם, עם העם של היהודים, ארץ ישראל, במדינת ישראל. מדהים. מה שיקרה, יקרה. מדהים. אנחנו נתפלל שתמצא כאן שידוך ותישאר איתנו כאן בישראל. גם אני. עמיאל קירשטיין, תודה רבה על השירות שלך. תודה ושיהיה לך המון בהצלחה. תשמור על עצמך. תודה רבה. טוב. איזה מרגש, גיא. הוא לא יישאר. באמת, זה באסה לי לראות את זה. למה? הוא ימצא פה חברה, הוא יתאהב בישראל. הלוואי, והוא יתחתן ויקים פה משפחה. תקשיבי, אני מכיר את זה, אני הייתי בנחל עם 10 כאלה שבאו מארצות הברית, את יודעת, חדורמת, אני הגעתי להתגייס ואני רוצה בן גוריון. ואחרי הצבא... מה, המנטליות הישראלית קשה? לא יודע אם זה המנטליות, הקרן להכוונת חיילים משוחררים. אגב, הייתה הפגנה מול קריית הממשלה לפני שנה של חיילים בודדים, שפשוט לא מוצאים את עצמם. הם לא מוצאים את עצמם אחרי השחרור, כי אתה יש לך את המסגרת ואז אתה יוצא, ואתה לבד, אין לך הורים, אז מנסים פה לשכן אותך פה, וזה בסה, כי זה חומר אנושי מדהים. וכאן אנחנו גם רואים סיפור של חייל שהוא חדור ציונות, שהוא עזב את התואר, עזב את המשפחה, הגיע לכאן לגמרי לבד. אצלי היה מישהו בא בגיל 28 אחרי שני תארים, בא לפה, מה? חזר. אני רוצה לשרת, וחודש אחרי, יאללה, סלמת. משהו לא עובד טוב אחרי הצבא. צריכים לתת להם, אולי להאריך להם. היה גם מאבק על סיפור הסחירות, הערכה של סיפורי הסחירות לחיילים בודדים. אני חושבת שעברה איזושהי החלטה להאריך להם את זה לשנה, משהו כזה אחרי השחרור. יכול להיות, אבל יש פה כל כך הרבה ביקוש בהייטק, ולהם יש גם את האנגלית וגם את החוכמה וגם את הפוסט-טראומה, והם יכולים אולי לשלב אותם. סתם, לא, כולנו, אגב, כולנו, זה. אבל לשלב אותם בשוק העבודה פה ולגרום להם לא לעזוב, כי לי יש חבר טוב, אהרון. כן. זהו. אגב, היום גם ראיתי קמפיין בפייסבוק של לוחמים לשעבר שרוצים לדבר על העובדה שכשלוחם מסיים את השירות, הוא צריך לחפש את עצמו, לעשות עבודות אבטחה וכאלה, וכשמישהו מסיים שירות במודיעין, הוא כבר מתקבל להייטק וכל עתידו לפניו, וצריך לתת... ישראל ראשונה וישראל השנייה, הרי לך. וצריך לתת את הדעת גם על זה. אין מקום מסליל כמו צהל. לגמרי. ואני חולה על צהל, אבל זאת האמת. נכון. אחרי זה רואים את זה גם באזרחות. חד, משמעית. מי שבכפיר הולך להבטחה, מי שב-8200 עושה 60K בהייטק, וזה משפיע על עתיד. צריך לתת את הדעת גם על זה. אנחנו עוברים לעניין הבא. 20 שנים לסרט הראשון של הארי פוטר, ועכשיו מכריזים האחים וורנר על תוכנית מיוחדת, חוזרים להוגוורטס, בה ייפגשו כוכבי הקאסט של הארי פוטר לחגוג. שלום למורן קלפר. שלום, שלום, אהלן גיא. אני מניחה שאתם שם באקסטזה. אנחנו כן, אנחנו, אני אגיד שאני מעריץ של הארי פוטר, אני גדלתי עליו, ואני יכול להגיד שאפילו בזכותו התחלתי לקרוא בכלל, והיום אני גם יוצר פודקאסט של הארי פוטר, שאני גורם לאנשים שלא קראו אף פעם את הספר, לקרוא אותו עכשיו, וזאת שמחה גדולה לכל המעריצים, לראות משהו קטן מהארי פוטר חוזר, כי חיכינו וחיכינו שיהיו ספרים ופשוט אין. אז זה הכי קרוב שיש לזה. אז אני חייבת לשאול אותך, כי אתה יודע, כולנו גדלנו על הארי פוטר. לפני 20 שנה אתה אומר שקראת את הספר, והנה היום אתה כבר גדול. בן 30 ונשארת מעריץ. איך אתה מסביר את זה? אז תראי, ממש קשה להסביר מה כל כך מיוחד בארי פוטר. אני מניח שהמחברת, ג'יי.קיי. רולינג, פשוט לקחה הרבה דברים, מכל מיני דברים שכבר היו קיימים, וגרמה להם לעבוד, ויחד עם זה היא גם כתבה כתיבה שאם עכשיו אני קורא בגיל 30, אז אני קורא ומבין דברים שלא הבנתי בתור ילד. כמו רשי כזה, בתנ"ך מפרשים כל הזמן, אז גם פה אפשר לפרש. בתור ילד אתה קורא משהו, מבין משהו אחד.
ואז בגיל 30 אתה קורא את זה ומבין את העומק של הדברים, את הרגשיות של זה, ונראה לי שזה סוד ההצלחה שלה, כאילו שהיא כותבת לכל הגילאים וזה תמיד עובד. וזאת כבר ממש הפכה להיות כמו קאט, כי אנחנו מתבשרים השבוע שבמסגרת המהדורה הראשונה של הארי פוטר, ספר של מהדורה הראשונה, נמכר בארצות הברית בסכום של 470 אלף דולר. איך אתה מסביר את זה? אני לוקח אותך אפילו לארץ, תחשבי ש-20 שנה עבר מאז שהסרט יצא, הוא כבר לא עומד בסטנדרטים הקולנועיים היום, ולא מזמן יצא בקולנוע סרט אבן החכמים שהוא בסרט הראשון, ופשוט אנשים פיצצו את העולמות ושידרו את זה הרבה יותר זמן ממה שתכננו, אנשים צמאים לזה, והנוער היום, כאילו בני הנוער היום, 10, 11, 15, 5, גילאים האלה, פתאום קוראים את זה, עוזבים את הטיקטוק, עוזבים את הסנאפצ'אט וכל הדברים האלה, ופשוט קוראים את הארי פוטר. וזה לא עוד אינסטגרם סטורי של 15 שניות, הספר החמישי הוא 500-700 עמודים, והם יושבים וקוראים את זה. אז זה כל כך מוצלח וגורם לאנשים רק, לא משנה מה זה יעבוד, תביאו מוצר של הארי פוטר, זה ימכר, זה משהו שקשה להסביר. כן, כשהסרט ההוא הראשון יצא באמת ב-2001, איפה היום ג'יי-קיי רולינג? מה היא עושה היום? היום היא כותבת, היא עושה, א', היא מפתחת את העולם של הארי פוטר, יש כל מיני סרטים שכאילו קרו בעבר וקשורים לעולם הזה, לא עם הדמויות. הם מצליחים בקופות, אבל מבחינת המעריצים לא מקבלים אותם. היא כתבת המחזה שכאילו ההמשך של הארי פוטר, שגם אותו המעריצים לא כל כך מקבלים. והיא לא כזה מצליחה לשחזר את ההצלחה הספציפית שלהם. היא כתבה כמה ספרים, עכשיו היא יוצאה הספר, אבל היא לא מצליחה להביא משהו קסום, כמו הארי פוטר בעצמו, וזה נהיה משהו שגדול ממנה אפילו. לא שזה מעניין חשבון הבנק שלה, אבל זה משהו שעדיין גדול. לגמרי, וספר לנו קצת על פרק הייחוד או על תוכנית הייחוד, אני הבנתי שהיא לא מתכוונת להיות שם. זה לא שהיא לא מתכוונת להיות, זה בעקבות אמירות שלה נגד טרנסים או משהו, אני לא מכיר את האמירות לעומק, אז אני לא יודע להגיד. החליטו בצד קצת מוזר ובעייתי להגיד שהיא לא תבוא, כאילו לא להזמין אותה ליצירה שהיא עצמה יצרה. זאת אומרת, כל השחקנים יהיו, הכל יהיה, דברו על הארי פוטר ועל איך, איזה כיף היה וכאלה, ולא דברו על מי שיצרה את העולם הזה. זה צעד קצת בעייתי, פוליטיקלי קורקט, אבל שוב, כל הוורנר והבחירות שלהם. מעניין, מתי זה יוצא? ב-1 בינואר, נכון? כן, ממש, ממש תכף, אנחנו מחכים לזה. ויש לכם כבר את כל הדאטה מעריצים שהולכת להגיע לשם ראשונה? אני יכול להגיד לך שאצלנו בקבוצה של הפודקאסט שלנו, אנחנו ממש כאילו עפים על זה, עכשיו איתי יש ארבעה אנשים שאף פעם לא קראו את הספרים, והם מחכים עוד הסרט רק בשביל לראות אחרי זה את המפגש, את המפגש כאילו להבין למה מדובר, כי אין לה מושג עכשיו, לא יודעים מי זה דניאל רדקליף. אז כן, והמעריצים ממש בהתרגשות ומדברים רק על זה, וכן, סוף סוף משהו שהוא קרוב לעוד סרט או משהו בעולם הזה, חוזר. אני מניחה, אגב, מורן, שזה לא נקבע רק בסרטים וספרים, אתם בטח מוציאים הון גם על מרצ'נדייז וחולצות, כמו שאני רואה, פיג'מות. בטח, עכשיו כל החברות אופנה רוחבות על זה, יש מלא ויזרים, מרצ'נדייז, כל אחד שאתה חוזר עם כמויות, אבל עכשיו לאט לאט זה גם התחיל לבוא לארץ. אני מניח שזה גם יהיה יותר, כי ראו שזה יצליח בארץ. הכל, יש ספלים, צלחות, כוסות, בגדים, כל מה שחור, מחזיקי מפתחות, כיסו לטלפון, לארנק, לאשראי, כל מה שאת יכולה לחשוב עליו, והכי גרוע, אני חייב להגיד שזה לא הילדים הצעירים שקונים את זה, זה יותר מבוגרים. אני עוד בקטנה, יש אנשים בגילי שהם הרבה יותר מרצ'נדייז. טוב, כי לך תשכנע היום ילד לקרוא את הספר האהבה הזה, כן? הוא כל היום בטיק טוק. אז הם קוראים, הם פשוט לא צריכים את המרצ'נדייז, כי הם עושים כזה סלפי וירטואלי או משהו, אבל זה פחות דבר אליהם, אבל הם קוראים את הספר, זה לא היה משנה אם קוראים את הספר, וזה עדיין רץ ועובד. השאלה אם את מטה הקסמים יש לך. אני אחפש פה איפשהו בארגז של המחסן אולי. יפה, מעריץ נאמן. מורן קלפר, תמשיך ליהנות מהארי פוטר. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. ביי, תראות. גיא, אתה הרצת מישהו, משהו שהיית צעיר? אני תואר ראשון בהוגוורטס, סיימתי. כן? האקס של הרמיוני, כמו שאת רואה. וואו. לא, לא, ממש לא. אוקיי, טוב. אני מאמינה להכל, כפי שהבנת. כל הכבוד למורן, שהוא עדיין מעריץ. לא, אבל לכולנו היו כל מיני קראשים כאלה שהיינו צעירים. לא לך שום דבר? לא הרצת אף אחד? הוא רץ את זה כבר 20 שנה. צריך להתבגר, זה את כפות. כאילו, צריך, אתה יודע, די. בעיניי זה חמוד וזה חינני. לא ככה ברדוגו. והלוואי, רגע, אל תחשוף לנו את ברדוגו עדיין, אנחנו עוד איך נהיה איתו. הוא חשוף לכם את כל התוכנית. חסמבה. כן, אתה גם קראת ספרים כשאתה צעיר? בוא. את חסמבה. זה הדבר, לא, לא רק את חסמבה, זה היה הדבר היחיד שעשיתי. היה לנו, לא היה לנו. הייתי הולך להחליף ספר בספרייה פעמיים.
לוקח את הספר הראשון, יושב מתחת לעץ הגדול ליד הספרייה העירונית בלוד, עד 12:00 בצהריים מסיים אותו, מחליף ולוקח הביתה. מדהים, אני זוכרת שהיו כרטיסיות, היינו רושמים את הספר, מחזירים, הייתה מדבקה בתוך הספר, מי השאיל האחרון. זה עולה הרבה 5 שקלים ועוד זה. זה היה, הספרייה לפי דעתי היה המפלט הכי גדול שלי בילדות. היה מדהים, היה מדהים. הדבר אני חושב שהכי עיצב לי את החיים אחרי בית הכנסת. כן, אני הכי אהבתי את הספרים של המציאות המדומה, שאתה בוחר באיזה עמוד וקופץ, מדע בדיוני, שאתה... אני הכי אהבתי את איך קראו למיתולוגיה, את איך לנצח את הקורונה, זה היה מטורף. איך לנצח מגפה, קורונה זה רק היה... זה לא היה דלתא שם ולא היה אומיקרון. הסופר אבל הלך לו, הסופר הלך לו. אז זה הסופר הלך לו, הוא שילם אני חושב גם כסף על זה, לא? כן, הוא שילם פיצויים, תישאר איתנו... פיצויים, אני חושב גם על הכתיבה הוא שילם. כן, בוא ברדוגו תראה איתנו את העניין הבא, כי אנחנו מדי שבוע מסכמים מה קרה שם בטיק טוק של הפוליטיקאים, אז אנחנו רוצים לעבור עכשיו לפינה של בת אל בנימין, הנה. שלום ליטל, שלום לאורחים באולפן וגם לצופים בבית, כי מדי שבוע גם הערב אביא לכם את הסרטונים המעניינים ביותר של נבחרי הציבור שלנו. הסרטון הוויראלי ביותר השבוע היה של ראש הממשלה לשעבר ויושב ראש האופוזיציה בנימין נתניהו, בו יוצא לריצה במסדרונות הכנסת בליל ההצבעות בסוף השבוע שעבר, כשהוא מצהיר, אני תמיד גאה לרוץ בשבילכם. בואו נראה. אז נתניהו התחיל טרנד עם הריצה והשיר "I of the Tiger" ברקע, ומי שנהנתה לאתגר היא לא אחרת מחברת הכנסת אלינה ברדה צ'יאלוב. כן, כן, יש חברת כנסת נורווגית כזאת בישראל ביתנו, והיא לקחה את הריצה צעד אחד קדימה, כשהיא רצה לדבריה מהר יותר בנעלי עקב. לציין שזה באמת יותר קשה, אלא טרנד יצרף גם חבר הכנסת יואב גלנט מהליכוד כשהוא מעלה את דרגת הקושי. תגיד יואב, שמעת על הטרנד שרצים עכשיו במסדרונות של הכנסת? כן, שמעתי משהו. ומה, מה אתה אומר על זה? מה אני אומר על זה? אתה הבנת אותי. טוב, אני תאהבתי רק מלצפות בזה. בואו נעבור לסט כישורים אחר. השר מתן כהנה הציג כישורי שירה מטרידים במיוחד בערב קריוקי לעובדי המשרד, והפגין חוש הומור בריא. כן, אני לא בטוחה שהשרה שקד אהבה את ההערה הזאת. למרות כישורי השירה מפוקפקים, כשאני מסתכלת על הרפורמות במשרד הדתות, אולי כדאי שהשר יתמקד בלשיר. זהו, עד כאן הפינה שלנו לערב. שיהיה לכם ערב מצוין. חזרה אלייך, ליטל. תודה רבה לבת אל בנימין. מה אתה אומר על חברי כנסת בטיק טוק? מה קורה שם? מה קורה להם? מה יוצא מהם? הטרנד של הריצה אבל הוא טוב. הטרנד מצחיק. יואב גלנט ישבה ואלה. ביטן גם. אהבת ברדוגו? לא. אהבת ברדוגו? אהבתי על זה. יאללה. אהבתי על ביטן. אהבתי על ביטן. הוא אהב על עצמו. בקיצור... נדיר מאוד אבל שהם מצליחים באמת להצחיק בטיק טוק. רוב הסרטונים שלהם די מביכים. כי אני אגיד לך למה, כי הם בזירה, זה ההורים המבוגרים והתרחנים שבאים למסיבה של הילדים, תמיד זה יראה מביך ומאולץ, אלא אם כן אתה קצת יותר צעיר, או לפחות באווירה, סתיו שפיר שעשתה את זה, ואני לא מחסידיה, אני נמנע מג'ינג'ים, אבל עדיין היא עשתה את זה לא רע, מרב מיכאלי גם עושה את זה לא רע, גנץ עושה את זה באמת מביך מאוד, גנץ לדעתי הוא ציין, אבל בכל דבר, כי זה בני. אבל אצלו זה בניחותא. למרות שהאינסטגנץ, אינסטגנץ, אף לו. אף לו? בואו נשת לו איזה 100,000 כבר. באמת, מעניין, טוב. תראו אותה עם אבי הכחול בטוויטר, בסדר. מעניין. מה זה, זה כלום. טוב, עוברים עכשיו אליך, ברדוגו, אתה נמצא כאן כמידי ערב, מיד אחרי המהדורה, ב-8, מה אצלך הערב? קודם כל, פאנל האורחים המרכזי שלנו, דני זקן מגלובס ודור
דורון כהן ממערי ופרופסור לימור סממיין דרש ואיתן אורקיבי, דוקטור איתן אורקיבי ועורך דין דוד פורר ועורך דין ציון אמיר יהיה איתנו ואנחנו נדון בענייני השבוע מעומר ברלב ועד הקורונה ועבור במשפט נתניהו ויהיה לנו אורח מרכזי בחלק השני על הצד הכלכלי, פרופסור שלמה מעוז, שיבוא ויתן לנו דיון מקיף על... הוא היה פעם פנליסט קבוע בפטריוטים. הוא היה מרצה שלי. מאז מתקדם, ועכשיו הוא אורח מרכזי שלנו, ובסוף נקנח עם הסיפור המרכזי של האחים והאחיות בבתי החולים, הפן החברתי שלנו, הפרק החברתי שלנו, יהיה מרתק, תוכנית תמיד ארוכה, אבל אני מקווה שיהנו, כי זו התוכנית שנותנת זמן לדבר, להעמיק ולהבין, אני בטוח שיהנו ממנה היום. צוות מופלא, אני חושב שהנושאים נפלאים, ואני מקווה גם שנצליח. ואתה תהיה שם, שזה הכי חשוב, ברדוגו. לא, אני השולי, בעניין הזה אני השולי, אני רק מנסה לנווט את הדיון הזה, כי באמת אנחנו מנסים לייצר פה תרבות שיח אחרת, אולפן חמישי, אולפן שבעצם מייצר מדורת שבט חדשה, ככה אנחנו רוצים לייצר אותה מעמיקה, לא מתלהמת, חושבת, ובעצם מייצרת שיח אחר. לגמרי. אז ברדוגו והאול סטארס מחכים לכם הערב ב-8 על תחמיצו. גיא הוכמן, תודה רבה לך. אני נהניתי. אני נהניתי. גיא בא גם לתוכנית הבאה אולי. אני נשאר לתוכנית הבאה, ואנחנו זה, אופירה וברקוביץ' הגרסה הנכונה. זה. איך הורדת את המעמד שלכם. כן, לגמרי. אוי, נהניתי. אנחנו עושים משהו אחר לגמרי. אין שום קשר בין הדברים. משהו אחר לגמרי. אתה עולה עליהם. כן, גיא הוכמן, תודה רבה. ברדוגו אחרינו ב-8. אני רוצה להודות גם לכם שצפיתם, נהיה כאן גם מחר ביום חמישי ב6:00, מיד אחרינו המהדורה המרכזית מירושלים, שתהיה לכם המשך צפייה נעימה, סוף שבוע נעים ושבת שלום.